מהממת, היום אני הולכת לספר משהו שאף פעם לא סיפרתי כאן וגם לא חשבתי שאני אספר. אחרי שליאנה נולדה היה לי קרע עם תפר שהוא היה לא נכון והיה לי כאבים מטורפים, כמובן שאת זה רגיליתי ביוון. באמת שהכל כאב לי, לנשום כאב לי וגם לשבת, הכל היה פשוט כאב מטורף. בימים הראשונים, הראשון, השני, השלישי, הכל הלך בסדר עם ההנקה, אבל ביום הרביעי התחילו לכאוב לי הפטמות. וברגע שהתחילו לכאוב לי, אמרתי די, אני לא עושה את זה. אני מספיק כאובה, אני לא יכולה לקחת עוד כאב על עצמי, אני לא יכולה, אני מפסיקה. הנקתי אותה והייתי בטוחה שזאת הייתה ההנקה האחרונה. ואז הגיע לי עצב, פשוט עצב מטורף, ושמתי לב שההנקה זה בעצם הדבר שעושה לי טוב כרגע, גם אם זה כואב לי קצת, זה הדבר שמצליח לשמור אותי שמחה עם הילדה, ולשחרר לי אצלי אוקסיטוצין, פשוט ליהנות מהרגע, וזאת הסיבה שהמשכתי להניק. מה הסיבה שאת המשכת להניק?